נגיד סמסטר הבא, יש לי תכנות, קורס שהוא גוזל ממך, אתה רוצה לדעת? יום שלם. לא, לא יום שלם, שהוא גוזל ממך כמעט את כל היום, כל יום. אתה רוצה לדעת מה הדבר הכי קשה בעולם לעשות? לשבת עם עצמך בחדר סגור. זה הכי קשה. בלי כלום, בלי אינטרנט, בלי פלאפון, בלי כלום. זה יותר קשה. בלי מחברת ועד גם? בלי מחברת ועד. זה הכי קשה. כן? תנסה פעם. שאלה אם זה מועיל. תנסה. תראה, תראה, מה הדבר... ניסיתי את זה. מה הדבר שהכי קל לעשות? או שההיגיון אומר שהכי קל לעשות? לשבת בחדר סגור בלי לעשות כלום. נכון? כן. ברמה הטכנית, הפיזיקלית, מה הכי קל לעשות? לשבת. ברמה הנפשית, מה הכי קשה? לשבת. איך זה יכול להיות אבל? אחי, ההיגיון אומר שהכי קל זה לשבת. ההיגיון אומר שב, קום בבוקר שב, לך לים, שב, תסתכל על השמיים, מגיע ערב, תחזור. אבל נפשית... זה הכי קשה. מה העבודה הכי קלה? לעבוד כמבטח. מה העבודה הכי קשה? לעבוד כמבטח. נכון. מה העבודה הכי קשה? לעבוד כמבטח בלילה, נגיד. זה יותר קשה. לשמור על הברז של היברח. ואיך יכול להיות? אתה לא צריך לעשות כלום. זה מאוד קשה לו לעשות כלום. עכשיו, מה הכי קשה רגשית? להיות עם עצמך. כן. נכון. אני כמעט 99% מהזמן בבריחה, ואני... אני חושב שתעשה את מה שהכי קשה לך. כי אם תפתור אותו, פתרת הכל. אם תצליח לשבת עם... הכי קשה זה לפרוש מהלימודים, זה הכי קשה. לפרוש מהלימודים וכאילו להיות עם עצמי אחר. ולא, ובלי לפתח... חום מזה גם תפרוש, זה הגדרה מוחלטת. אתה לא יכול לפרוש, אתה יכול לדחות. כבר כמעט ולא, כי אני בעוד שנייה מסיים את המכסה של הזמן ה... זאת באמת האמת. כן. שנייה לי איזה 6 שנים, משהו כזה, אני מסיים את הועד. ואם לא עושה, אני אומרים לך, אי אפשר? מה האמת? באמת. אז למה אתה אומר שאי אפשר, אתה מסיים את המכסה? יכול להיות שלא, אני לא יודע. מה, אתה חושב שלא, בן אדם ילמד 3 שנים? הפסיק, נגיד, טוב, אי אפשר, 7 שנים, מה, למה? כן, אני שחוק. כן, אתה בטוח? אבל לפני שאני אמרה שאתה לא בטוח. לא, אני בטוח שקם החוק, אני לא בטוח אם אני יכול לשכנע אותם לא לדעת לחוק. מה החוק אומר? כן, מה החוק? החוק אומר שיש לך תקופה של 7 שנים לסיים תואר. אתה בטוח בזה? כן, ב-100%. כן. בדקת? אתה בדקת? יש, שנתנו. מה בדקת? מה ראשונה? שמה בדקת? כמה, מה הדבר שמותר לך לעשות תואר? שמותר לך לעשות תואר? שאתה חייב לסיים את התואר. אתה לא יכול להגיד עכשיו את הערים שאתה פרשת להם, אתה לא יכול לחזור אליהם. אתה לא יכול לסיים אותם. אז זה לא נכון. זה פונקציה של נקודות זכות. מה קורה? יש לך נקודות זכות שאני אצלו. יש לך זמן מוגבל לסיים אותם. אולי. לא משנה התחלתי. בתקנון שהוא כללי. אולי אתה לבדוק את זה? אני אבדוק את זה. אני אבדוק. אז מה מהות ההתלבדות בעצם? שכאילו, אני מרגיש שאני... כאילו... אני מרגיש שזה לי מאוד מאוד קשה נפשית לחזור לך. אני רק אומר לך משהו ספציפי, שאם אתה תצליח לקבל שכל, אם יהיה לך שכל, גם הלימודים יהיו יותר קלים. הלימודים קשים לי לא כי... הלימודים קשים לי לא, כי אתה אמרת נראה שאתה צריך יום שלם... הרבה תכנות תכנות שחורה. לשב ולכתוב, לכתוב, לכתוב... לא איזה משהו... זה לא דורש עבודת חשיבה. יש הרבה דברים בתואר שדורשים עבודת... תכנות דורש עבודת חשיבה, אין ספק. כן, אבל מה שאני אומר... זה משהו שזה דורש עבודת חשיבה. מה שאני אומר, שאם יהיה לך ספר, ידרוש ממך הרבה פחות חשיבה. העניין הוא... שהמשאב שיש לי לתת לחשיבה הוא מאוד מאוד מצומצם, כי למשל סמסטר שעבר למדתי נגיד אלגוריתמים כן, נגיד סמסטר שעבר היו הרבה מקצועות שהם חשיבה לעומק, אתה באמת צריך להבין את זה מבחינה חשיבתית לעומק, אוקיי? כמו לדוגמה להבין למה לזזל אתה חושב שאם יש יותר מלח זה יותר טעים, יותר חשיבתי מזה. אה? יש שם דברים באמת... יותר חשיבתי מזה? לא יודע.
לא, בוא נבדוק. תראה לי פרופסור אחד למתמטיקה ופיזיקה ומדעי המחשב, אסטרונומיה וביולוגיה, שיודע למה הוא קם בבוקר, למה הוא אוכל ארוחת בוקר. אז פחות חשיבותי כנראה. עובדתי, תראה לי אחד שיש לו את התשובה. תראה לי אחד, אחד, שיש לו... מה יקרה? הוא ייכנס לרקורסיה. אם כן. אוקיי, ולמה אתה רוצה כי, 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 ואז אתה מתחיל לחזור על עצמך. כן. בלופים. כן. העניין הוא, כן, העניין הוא שאני מרגיש שאם אני חוזר ללמוד, יותר קשה זה כאילו עושה משהו שהוא, אתה אומר לי עכשיו, תקרא את הרומן הרוסי הזה, מה הקשר, אני כוח עכשיו להיכנס לעומק של זה ולחפור בזה, זה לא מעניין אותי עכשיו, אני לחוץ מהדברים האלה, כאילו, כאילו אני במלחמה עכשיו, ואתה אומר לי, בואו נלך נחשוב על חידה, יש חידה מעניינת. אז אותי מה חידה, זה לא מעניין אותי. אני כאילו יורים עליי, תן לי לפתור את הירי הזה. ככה אני חווה את זה, כאילו. מה זה, האקסיט שלי עוד שנייה של החבר חדש, הבלה בלה בלה, דברים כאלה. מה תלמד עכשיו? מה עכשיו תתחיל לחשוב? אתה פה בן אדם בדרך להלוויה שלו, אומרים לו בוא נעצור במסעדה. לא. מה? לא. לא, בדימוי. הוא אומר, מה? לא, אתה מתכוון לומר, אוקיי. ממש לא. אתה רגע, תעצור. נו. לא בדרך להלוויה שלו, בדרך שולחים להוציא אותו להורג. אוקיי. עכשיו הולכים ללמד אותו למשפט, והוא אומרים לו, טוב, תגיד לי, מה לדעתך ככה? הוא אומר, יש לי זמן לחשוב על זה, נעשו בדברים אחרים. כן, כן. מה אתה מתקרב? כאילו, אתה בעצם קרב, אני כאילו נמצא עכשיו בשריפה, בקרב, ולא יודע מה. ואומרים לי, תתעסק עם דברים שלא מעניינים אותי כרגע, ואני לא רואה איך הם מוציאים אותי מהקרב הזה. ותתעסק בלפתור חידות. לא מעניין אותי עכשיו. לא מעניין, אני... הייתי לוקח לי יום שלם רק כדי לשבת על... יש לך אבל התלבטות מעשית בעצם? אני חושב שהסיכוי שאני אעסק בזה הוא בערך 20-30 אחוז. כל נכון. בסוף יש לך התלבטות מעשית? מה הכוונה מעשית? אז בסוף יש לך ספק עכשיו מה לעשות? כן. עוד שבוע מתחילים הלימודים, וזה כל פעם אותו סיפור, כל פעם לפני כל סמסטר. אני אומר, מה אני בכלל אומר? מה כאילו, מה הקשר עכשיו? לא פעלי עכשיו... לקחת 20 נקודות זכות ולהתחיל לחרוש כל היום על שטויות, לא בא לי. לא בא לי, זה מעיק עליי. בעיניי, היתרון היחיד שעושה לך חיים לימודים, שזה מפתח לך את החשיבה. חוץ מזה, זה לא נותן כלום. אבל זה... רוב הסיכויים שביום יום אתה לא תתעסק בזה, כי זה משעמם. כי יש דברים יותר מעניינים. ואני חושב על העבודה עצמה כמפתח, וגם זה... זה בדיוק, זה אותו סיפור, כאילו לא בא לי ללכת ולכתוב קול עכשיו, לא בא לי. אני רואה, הגעתי עם שותף שעובד כמתכנת, ולא בא לי, אני לא קיניתי בו באופי העבודה שלו. באופי העבודה, כן, קיניתי בדברים אחרים שבגללם אני רוצה ללכת. או בסקורת בתנאים. בסקורת בתנאים, בדיוק. בסקורת בתנאים. סטטוס? בדיוק. סטטוס, מסקורת. דרך אגב, גם לעבוד ליפוד מרוויחות הרבה כסף. עובדות פחות קשה ממנו. סטטוס? מזכורת, נעים. אלה שלושת הדברים שבגללם אני גם רוצה ללמוד. סטטוס, מזכורת, נעים. כן, אבל זה כאילו כמו ללכת להיות עבד למען משהו שלא ברור לך אפילו מה אתה רוצה לא בכלל. מה, בכלל, גם אתה רוצה להיות סטטוס, גם אתה רוצה כסף, גם אתה רוצה נעים? כן, אתה יכול פחות, ולרצות יותר את המציאות בדרכים אחרות. אם רק היית זוכר מה אתה באמת רוצה, היית אומר, וואלה, יותר יותר פשוטה להשיג את זה. להיות שומר אפשר. לא, זה יותר קשה, לא, זה יותר קשה. כי שם אתה צריך לשבת עם עצמך. לא, יש נגיד מאבטח שמרוויח 30 שקל לשעה. שם אתה לא צריך לשבת עם עצמך, אני אומר. מוח פחות חושב, אז יותר יקפוץ לך המחשבות על האקסיט, על הסיפורים ועניינים. כן. האם היית שומע לי, אז לא הייתה בכלל שום שאלה. היית מבין את עצמך מיד. ואז, אם היה בא לך ללמוד כי בא לך ללמוד את המקצוע, היית לומד, ואם לא בא לך ללמוד, אם לא בא לך לעסוק במקצוע, לא היית לומד. למה? כי מה, בשביל מה, מי צריך את זה? אם לא בא לי לעסוק במקצוע, לא אני לומד?
אבל לך יש את החרדה של איך תתפרנס, כן. מתעודה. כן. בסדר, זה עוד פעם, זה בגלל שלא שמעת לי בדבר הראשון. תפקיד לך, אתה צריך לסבול. מה זה נותן לי בלי שומע את הדבר הראשון? אז לא היית בחרדה, לא היה לך את החרדה שלא יהיה לך כסף. לא היה לך את החרדה שאולי, לא היה לך את החרדה של הביטחון, לא היה לך את כל החרדות האלה. הבנתי. ואז היית אומר, לא בא לי לדעת.